הרב זצ"ל מדבר על יסוד חשוב מאוד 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 בעבודת השם, במוסר אביך, במעין ההקדמה, הפסקה השלישית. כל זמן שלא ילמד לעצמו שתתברר לו מעלת נשמת האדם ומעלת ישראל ומעלת הארץ הקדושה וההשתוקקות הראויה לכל איש ישראל לבניין המקדש וגדולת ישראל והתרוממותם בעולם, כמעט שאי אפשר לטעום טעם עבודה. עוד רגע אנחנו נסביר, אבל הרב אומר, אם אדם לא ילמד לעצמו מה זה הגודל של נשמתו, לאיזה מרחבי חיים הוא יכול להגיע, לאיזה ידיעות, לאיזה מושכלות הוא יכול להגיע, אם אדם לא ידע מה זה מעלת ישראל, נשמתם, כנסת ישראל, אם הוא לא יתעסק בזה כל הזמן, אם אדם לא ידע מה הערך של המקום הקדוש של ירושלים, הוא לא טעם טעם עבודה. והרב מסביר שהרי כיוון שחזל אמרו על הפסוק כולו עובדו בכל לבבכם, עבודה בלב זו תפילה, אם כן התפילה היא בחינת העבודה ואין ראוי לעבודה, כי אם כשיהיה במצב דעת יראת השם כל כך עד שיהיו ענייני התפילה קרובים אל לבבו. אדם כדי להתפלל, כדי לעבוד את השם, הוא חייב להתפלל, הוא חייב שהדברים יהיו קרובים ללבבו, שהוא ידע בכלל מה המרחב שהוא צריך להגיע אליו, שהדבר יהיה לו קשר עם אדם, יצטער בשכינת ירושלים שהיא לא מצויה, אז הוא ודאי שהוא יבוא לתפילה, אם הוא ידע את הערך העליון של זה, אז הוא כל כולו יתפלל ויעבוד. אם הוא לא יודע את המעלה, אז הוא לא מתפלל. והרב פה מבאר עכשיו שלב אחר שלב, ואם לא ידע מעלת נפשו, אם אדם לא ידע את מעלת נפשו, איך יתפלל ברצון שלם והרגשת חיסרון שיכנהו השם דעה בינה והשכל? איך אתה תתפלל? אתה לא יודע מה מעלה, אתה לא יודע שהנשמה שלך היא גדולה, אתה לא יודע מה זה נשמה של יהודי, אתה לא יודע מה התפקיד שלך, מה המהות שאתה יכול להוציא, לאיפה אתה יכול להגיע, איך תתפלל חולל הדעת בכלל, איך תתפלל? הרב פה מעריך, והרב אומר שמי שיתפלל באהבה מקירות לב, אדם שהוא רוצה משהו, אנחנו יודעים את זה, אני זוכר שהיה לי קרובת משפחה חולה, איזה השתפכות הנפש, כי הרגשתי קשור. אם אני יודע את החיסרון שיש לי, שאני לא יודע את השם עד הסוף, שאני לא מגיע למושכלות שאני יכול, להתמדה שלי, אז אני מתפלל מקירות הלב על זה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לי את זה. והרב אומר, והשם הטוב לא ימנע טוב להולכים בתמים. והוא ממשיך, ואם לא ידע מעלת ישראל, איך יתפלל בלב שלם על גאולתם? אם לא ילמדו, אני אגיד אורות, ועוד פעם אורות, ועוד אורות, ללמוד נצח ישראל, פרק י' א', אם לא ילמד עוד ועוד, איך הוא ידע על מה להתפלל, מה הערך? והרב פה בכוונה אומר דווקא על ברכת גואל ישראל. הוא אומר שוודאי אין הכוונה הרצויה בתפילת ברכת גואל ישראל רק על מחווה נפשו שמרגיש מצד עצמו מעול הגלות. מה? אני צריך להתגאל. כי עניין הברכה מעיד שהרצון בא מצד מעלת ישראל וקדושתם. גואל ישראל. גם בברכה הזאת גואל ישראל, לפני שאנחנו מגיעים לירושלים, אתה צריך לדעת את המעלה, על מה להתפלל. זה מה שצריך להתעסק כל היום. והרב ממשיך, ואם לא ישכיל, וזה השבוע הזה, זה הזמן, מעלת הארץ הקדושה וסגולתה וקדושתה, איך יתפלל על בניין ירושלים? אם לא נדע מה זה, אנחנו יכולים רק לדמיין מה ירושלים, מה החוסר, לאיפה אנחנו צריכים להגיע, קיר של ברזל נמסך, מה התפילות שאנחנו יכולים להשיג אילו היה לנו את ירושלים, איזה עבודה אנחנו צריכים לעשות השבוע בבירור קדושת ומהות ירושלים ללבנו, שככה נוכל להתפלל ולהזדהות. והתפילה היא דווקא מקירות הלב, כשמרגיש שהוא חסר בדבר. אני ככה, אני אומר, ברוך השם, אני מסיים ככה, זה שיחה אחרונה להשנה, על שיחות, קראו לזה שיחות התחזקות, אני חושב שצריך לקרוא לזה שיחות התרוממות, להתרומם. זה בדיוק העניין, לדעת את הערך, כל השיחות, ערך של מעלתם של ישראל, ערך של מעלת הארץ,
הערך של התורה, כמה חשובה היא התורה לחיינו. השבועים והנדרים, הדביקות, חברים, דיבוק חברים, כמה זה חשוב. הנושאים האלה, העניין הזה זה להחדיר בנפשותנו את הרצון, את המדרגה, את השאיפה, את הכמיהה, וממילא נתפלל, ממילא נרצה להיות שייכים. גם קצת עניינים ישיבתיים, אני רואה בזה ערך לחבר. אני באמת חושב שאנחנו ברוך השם זכינו לשנה טובה, ברוכה. זו ההזדמנות שלי להגיד ככה, עם הרבה התקדמות, יש לנו גאוות יחידה של אלון מורה, לימוד בשמחה, באהבה, בהארת פנים, עם גדלות בתורה, זה נכון שצריך תמיד להתקדם, ולבוא לשנה הבאה עם עוד כוחות, והחבר'ה שבצבא יעשו עוד יותר חיל. אבל המדרגה היא זה באמת לדעת את המעלות של מדרגות חיינו, וזה מה שאנחנו עושים בישיבה, שנזכה בעזרת השם.